זה ממש לשים את עצמי ברחוב, לשים את מה שאני אוהב בחוץ. הרחוב הוא כמו הבמה, ואתה צריך להיות על הבמה, עם הבמה, ולא בהכרח לשבור את הבמה. זה עיר דבר ראשון עם מלא תיירים, ומגוון רחב של עדות, דתות, כל אחד פה בא עם העולם האישי שלו. להרגיש את האוויר שיש פה, שהוא באמת כאילו אוויר שונה. החומות שאנחנו מסתכלים, התוכן, הרגש של אנשים שמסתכלים על העיר. כשאתה רואה מגוון של אנשים שכל אחד עובר ואוהב את מה שאתה מנגן, או לא אוהב את מה שאתה מנגן, יש כזה כמו דו-שיח כזה, שקצת שובר את המחסומים החברתיים. אני חושב שזה איפשהו כמו למצוא מכנה משותף, וליצור שפה משותפת. כי יש הכל ברחוב. יש ימים שאני פשוט יכול לשמוע מוזיקה והיא לוקחת אותי למקום אחר לגמרי, ואני מרגיש שהגוף שלי כאילו ביחד עם הגלים של המוזיקה. קשה להסביר את זה, אבל בסוף לכל רגע שלנו יש את הצליל שלו.